אנחנו בבחינה הטבעית כמו כולם, או שלא. כמו שהטבע של האדם משתנה מהטבע של הבהמה בזכות העובדה שבאדם יש נפש, יש לו שכל, אולי גם העובדה שבישראל יש קודש משנה גם את הצד הטבעי שלנו. שהצד הטבעי שלנו הוא לא טבעי כמו של הגויים. לא הגויים בגלל שהם רשעים, אפילו אם הגויים הם טובים, אבל גם הגויים הטובים לא זכו לשמוע את כל השם פנים אל פנים, לא עמדו במעמד הר סיני, לא זכו לראות ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה הנביא, שעוברים בימי אימם זכו לרוח הקודש. הגויים לא זכו לזה, ודאי שזה שינה את עם ישראל לגמרי. אז מה באמת עם ישראל? האם עם ישראל הוא עם וגם קדוש, או שהוא רק קדוש? גם הצד הלאומי שלו הוא קדוש. איך מבררים דבר כזה? אומר הרב, צורתם של ישראל צריכה להתברר. אם האנושיות הכללית של תוכן האדם עומדת היא בה בצביונה, כמו שהיא אצל כל העמים. אנחנו יודעים שיש צורה בצומח ויש צורה בחי. הצורה של הצומח זה העובדה שהצומח הוא לא רק נראה לנו, אלא יש בו איזה כוח פנימי שמצמיח אותו, מגדל אותו, עוזר לו לסנן ולקלוט אוכל מהאדמה ולהפוך את זה לכוחות חיים שמגדלים אותו, מפרים אותו, מרבים אותו, מפריחים אותו. הוא יכול לתת פירות ויכול לתת יופי וריח, וכל זה גנוז בתוך הצמח, הכוח של הצמיחה. ובעלי חיים, אותו הכוח של הצמיחה משמש להם בסיס למעלה יותר גבוהה. בעלי חיים יש להם גם נפש. הנפש שלהם משתמשת בכוח הטבעי של הגידול שקיים בצומח כבסיס, כיסוד, ועל זה היא מפתחת תופעה יותר שלמה. לבעלי חיים יש רגש, יש יכולת להשיג מזון ממרחקים, הם לא קשורים למקום. הם יכולים לפעמים בעלי חיים להריח במדבר שבמרחקים להרגיש שיש מים באיזה מקום, הם מגיעים לאותו מקום. יש להם רגשות של פחד, של שנאה, של רוגז, כל מיני צדדים שקיימים אצל בעלי חיים, כשהם משתמשים בתכונה הקודמת של הצומח כאיזה אבן יסוד שעליה בונים קומה יותר גבוהה. הם לא נשארים ברמה הזאת של הצומח ומוסיפים עוד משהו, אלא הרבה יותר מזה. מה עם עם ישראל? האם עם ישראל הוא קולט את הכוחות של הגויים, את הרוחות של הגויים, את השכל שלהם? כיוון שאנחנו היינו בין כל בני האדם, אנחנו היינו גם בדור הפלגה, היה אברהם אבינו באותו דור, אחד מכל האנשים שבעולם, כל האנשים שקיבלו שכל וידע וחשיבה, ועליהם אחר כך אברהם אבינו לאט לאט הוכשר להיות ראש שורש לעם ישראל ולקבל את התורה. אבל ביסודות אנחנו כמו כולם. איך מבררים את זה? אומר הרב, לבירור זה צריכים להשתמש במקורות שונים, תורניים. קודם כל להסתכל מה התורה אומרת. אנחנו מתחילים עם זה. איך התורה מסתכלת על צורת החיים שלנו? האם התורה אומרת שאנחנו כמו כולם ורק שאנחנו צריכים לקיים מצוות, או שהתורה דורשת שגם בצדדים האישיים שלנו אנחנו נהיה שונים? למשל, בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. חס ושלום, יש צרה,
לא להתנהג כמו הגויים. הגויים שורטים את הבשר, תולשים את השיער, נמצאים במצב כזה שאין להם שליטה על הגוף. הם מרגישים שאם יש שליטה, אז הגוף כבר איבד את ערכו. אפשר לקלוש אותו, אפשר לקרוא אותו. התורה אומרת לנו, לא, אתם צריכים לשמור על הגוף שלכם. למרות שנמצאים במצב מסובך, לא להתרשם מזה. בשר בשדה טרפה לא תאכלו. אתם לא אוכלים כל בשר. אנחנו יודעים שיש לנו סימני טרפה, יש לנו סימנים של בעלי חיים כשרים, שאם יש בהם את אותם סימנים אסור לאכול אותם, אבל התורה לא אמרה את אותם הסימנים, סימני טרפה, כולם הלכה למשה מסיני. מה שהתורה כן הזכירה זה טרפה. טרפה אם זה נטרף על ידי בעלי חיים. את זה לא לאכול, וזה מיד מעורר אצלנו את ההרגשה, הבהמה הזאת נטרפה, היא סבלה מאכזריות של חיה טורפת. אתם ישראל, אתם צריכים להיות רחמנים. אתם צריכים להיזהר יותר, להתחשב יותר ברגשות, במוסר כללי, בטובה של כולם. אז התורה בסגנון שלה נותנת לנו להבין שגוף של ישראל ועולם הזה של ישראל הוא לא עולם הזה של גויים. חיי משפחה שלנו צריכים להיות אדם אוהב ושונא. הוא אוהב את הבן אחד מהאישה השנייה. הוא מעדיף את האישה השנייה על האישה הראשונה. הוא רוצה להנחיל לו את הירושה שלו, לבקר אותו, והתורה אומרת לו. למרות שהבן הזה אתה אוהב אותו, אתה כאן לא תתייחס לאהבה שלך, אלא למה שריבונו של עולם קבע. הוא קבע שהבן הראשון, בן השנואה יהיה הבכור, הוא יהיה הבכור. התורה לכאורה מתערבת בחיים שלנו ונותנת לנו להתייחס לעניין האלוקי שמופיע בתוכנו גם בחיי החומר. כן. בעצם מהחי, אבל דילגנו על הבאתי את זה רק לדוגמה. כן. אפשר להמשיך הלאה. לגבי הגויים, שסוף כל סוף, הצלם אלוקים, כשבספר בראשית זה חל לכאורה גם עליהם. בוודאי. אנחנו גם בפרקי אבות. פרקי אבות רבי עקיבא אומר, חביב אדם שנברא בצלם. זה על הגויים. אחרי זה אומר חביבים ישראל. כן, בסדר. מגיע לזה. הצלם אלוקים הזה זה דבר שהוא לא קיים, זה לא רק שלקחו את המונוף של הבהמה, את היסוד והמשיכו עכשיו למשהו יותר מפותח שזה המדבר. צלם אלוקים זה משהו עצמי באדם באותו אדם. כן. אז זה גם כן שלב מנותק מהשלב הקודם. זה לא מנותק, כי הצלם אלוקים שבאדם זה מונח על גבי זה שהאדם יש לו את כל מה שיש לצומח וכל מה שיש לחי, ועל זה יש לו צלם אלוקים. אז עדיין מעלה נפרדת נכון, ברור שזאת מעלה נפרדת, כמו שבעלי חיים הם נפרדים מהצומח. זה לא במהות, כלומר זה משהו פיזיולוגי שהוא מפותח יותר, החיים יודעים. טוב, אני חושב שהרב מדבר על זה בפסקה הבאה, נגיע לזה, נתעסק בזה יותר. כן, אז לצורך הבירור של מדרגת עולם הזה של ישראל, צריך קודם כל לראות מה התורה אומרת. שכליים, צריך בדרך השכל לראות איך יהודי מתנהג ואיך גוי מתנהג. זה דברים טבעיים, דברים של טבע, של עולם הזה. האם ההתנהגות של יהודי היא התנהגות הטבעית שונה מהתנהגות של גוי? זה צריך לבחון על פי השכל, על פי הניסיון. אני זוכר, לפני שנים הייתי בתל אביב, במכון מאיר, והגיע לשם איזה יהודי שבא לדבר איתי. הוא חזר כעת מגרמניה, הוא היה עזב את הארץ והידרדר, והיה שם חבר בכנופיה של מוכרי סמים, כנופיה של פשע, של גויים. הוא היה יהודי אחד בתוכם,
מסוים הוא החליט שהוא רוצה לחזור לארץ, לעשות עוד ניסיון אחד, לראות אם יש מקום עוד לחזור לעם ישראל או לא. אז הוא הגיע לתל אביב והגיע אליי, הבאתי אותו לרב צבי יהודה זצ"ל. אחר כך, אחרי שנים, בחייו של הרב צבי יהודה, הייתה כאן חתונה של הרב יוסי בדיחי. ובתוך החתונה ראיתי מישהו עם לבוש חרדי רוקד, והוא ניגש אליי, שאל אותי אם אני מזהה אותו. אמרתי לו לא. הוא אמר לי, אני אותו הבחור. כן, השתנה לגמרי. בכל אופן הוא סיפר לי שכשהוא היה שם בתוך הכנופיה, הם ביצעו הרבה מעשים של שוד וגם של רצח, והוא הרגיש את ההבדל בינו ובין הגויים. הגויים היו מסוגלים להרוג סתם, והוא לא היה מסוגל להרוג רק כשהרגיש איום על החיים שלו, אבל סתם להרוג הוא הרגיש שהוא לא מסוגל. ואצלהם היו הורגים בלי שום סיבה, אפילו שזה לא נצרך לצורך השוד, לצורך הפעולות השליליות שלהם. סליחה. אבל בכל אופן הנטייה שלהם לאכזריות, לשפיכות דמים, הייתה בלי גבולות. יש כמה סיפורים כאלה שאנחנו יודעים, אנשים שחיו בין גויים שראו שהתנהגות של יהודי אפילו בדברים טבעיים שונה. כן? יש איזה טבע מיוחד לישראל, אולי זה על פי השכל. אבל זה סיפור על אחד שכל היהודים האלה שקפצו על המקרה ש... כן, כן. הרבה סיפורים. כן. אז זה שכליים, היסטוריים, ללמוד בתוך ההיסטוריה איך עם ישראל התנהג בתור אומה בכל מיני משברים, שבמקביל להם גויים שעברו אותם משברים התנהגו אחרת. כן. ביחס לתורה אנחנו יודעים איך שעם ישראל שמר על התורה והנאמן לתורה, במצבים הקשים ביותר זה ברור, אבל גם במצבים טבעיים. יש הסופר אלי ויזל, שמעתם עליו, כתב על היה ניצול שואה וכתב ספרים על מה שהיה בשואה, והיה פעם ראיון איתו ברדיו והוא סיפר שהיו במחנות ריכוז במצבים מאוד מאוד קשים, ואנשים בשביל עוד פת לחם היו מוכנים למכור אחד את השני. הם היו מוכנים את הידידים שלהם, הרגישו שהחיים שלהם קשורים בזה. והוא ראה שתלמידי חכמים, אלה שהיו בני תורה, אף פעם לא היו מוכנים לפגוע בחיים של מישהו, אפילו על ידי סכנת החיים שלהם. שמעתי ממישהו אחר, שגם היה במחנה ריכוז, והיה שם יחד עם חיילים רוסים, שגם היו שבויים, וכולם סבלו מיחס קשה מאוד, ורעב, זה היה אחד מהדברים שמאוד הכאיב להם, הרעב הגדול, והוא סיפר שהשבויים הרוסים, לפעמים הוא ראה שהם אדם מת, חותכים את הבשר שלו, אוכלים את זה כדי למלא את הרעב שלהם. ואף פעם יהודי לא עשה דבר כזה. יהודים היו מתים אבל לא יאכלו בשר אדם. כן, אז גם במצבים טבעיים, פשוטים, של מאבק על החיים הטבעיים, אפשר היה לראות הבדלים בין ישראל לגויים. רזיים, תורת הסוד, איך היא מדברת על הגוף של ישראל. האם הגוף של ישראל יש בו איזה משהו מיוחד, או שבגוף של ישראל הוא כמו הגוף של כולם, ויש לנו מצוות, שהמצוות האלה משפיעות על הגוף שלנו. אנחנו יודעים שהגמרא בשבת דנה האם הטבע של הגוף של ישראל הוא יותר חם מהגוף של הגויים.
החז"ל אומרים שישראל דייגה במצוות, הגוף שלהם יש איזה טבע בגוף, בצד הטבעי של ישראל, שאין אצל הגויים. וזה נוגע לדברים טבעיים, גופניים. שמעתי בשם החתם סופר שאמר שהוא לא מבין איך ייתכן שרופא שלמד רפואה על גוף של גוי יכול לרפא יהודי. כי ליהודי יש תכונות נפש שמשפיעות על ההתנהגות הגופנית שונות משל גוי. זה נראה ישראל, לא כזה, הרב כאן אומר שאולי צריך לבדוק את זה, צריך לבדוק את כל הדברים האלה. אבל כנראה שיש איזה יסודות כאלה, שיש התנהגות של יהודים במצבים מסוימים שגוי מתנהג אחרת. וזה כל הגויים לעומת עם ישראל. על פי שהיום אנחנו קצת סומכים על הרופא. לא. הסופר אומר שאסור ללכת לא, הוא לא אמר. כי הוא לא מכיר את הגוף של היהודי. כן, אבל בסופו של דבר הוא הכריע שכן אפשר ללכת לרופא. כן, אבל למעשה כן, אנחנו הולכים לרופאים, גם רופאים גויים שלמדו בארצות של גויים. אבל בכל אופן כנראה שיש איזו נקודה מסוימת בגוף של ישראל שמבטאת תפקוד אחר או התנהגות אחרת שונה משל גויים. כן. אז מאז להיום אנשים כאן זה גם יהודים כמה פחות קשה להגיד שמדובר שם באנשים אכזריים, כי באחד כתוב ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם. כן, אז כתוב שם רחמניות. אז נראה יותר שזה חלק מהגזרה שהייתה על עם ישראל באותו זמן שהוא ירד מהאיגרא רמא לבירא עמיקתא. זה חלק מגזרה שהייתה בזמן מסוים, אבל זה לא מאפיין את עם ישראל. מותר לאכול בשר אדם? יש דיון בזה במסכת כתובות. יש תוספות שאומר שלאכול בשר אדם זה רק באיסור עשה, אין איסור לא תעשה. ויש ראשונים שאומרים שזה יותר חמור מלא תעשה, שהתורה לא אסרה את זה כי זה הרבה יותר חמור. פיקוח נפש לתוך כל הכוח? פיקוח נפש דוחה, השאלה אם פיקוח נפש דוחה כל דבר. אם נאמר שאדם בשביל לא לחלל שבת, אם הוא לא רוצה לחלל שבת הוא מוכן למות, אם הוא מותר או אסור, זה תלוי ברמב"ם ובראשונים. כן, רזיים, רופאים, אולי רוח הקודש, דברים של נביאים שמשיגים למעלה ממה שהשכל שלנו משיג, והם קובעים את המדרגה המיוחדת של ישראל. שיריים משוררים שיכול להיות שגם יש להם איזה מבט כולל, מבט מיוחד, ולפעמים גם כן פוליטיים ואקונומיים. התנהגות של ישראל במצבים של מנהיגות, בשאלות כלכליות, איך יהודים מתייחסים לבעיות, האם אפשר לראות איזה קו מאחד את עם ישראל, את ההתנהגות, את הטבע, את האופי של עם ישראל, שמתבטא אפילו בשאלות של מנהיגות וכלכלה לעומת הגויים. מה? כן, זה מתחיל מהתורה, אחרי זה מתחיל בצדדים אנושיים. רזיים ואופיים נכנסים באמצע כי הם למעלה מהשכל שלנו. אי אפשר שאנחנו נברר את זה, אלא רק אם ראינו אחרים שעשו את זה. רזיים ואופיים זה לא המדרגה שלנו, זה לא היכולת שלנו. אנחנו צריכים לראות מה אמרו אנשי רז ואלה שזכו להופעה של רוח הקודש. לפני זה זה לפי הסדר שאנחנו יכולים ללמוד. תורניים, שכליים, היסטוריים.
שירים זה שייך קצת לעניין הופעים, כי גם שירה היא באה מהתרוממות רוחנית. שירים? לא, זה פחות במדרגה. במדרגה, זה קודם מבחינתנו, שגם אדם, יש אנשים גם מסוימים שיכולים להגיע לשירים בלי רזים והופעים. שירה, שהרב מדבר על זה, על המשוררים הגדולים שבאו מתוך ותישאני רוח. חשבתי שרצית לשאול אולי שהופעים צריך להיות קודם לרזים, כי הופעים זה רוח הקודש. אבל כנראה שברזים יש דברים שיותר גבוהים אפילו מרוח הקודש. נראה הדבר. עד כאן הרב אומר, מצייר את התמונה, מצייר את הבעיה, את הצורך לברר את הדבר, האם בדרך הזאת או בדרך שונה. כעת הרב אומר את דעתו, נראה הדבר, כאילו הכרעה אישית של הרב, תוך כנראה, אחרי שהרב אמר שצריך ברור מתוך מקורות תורניים, שכליים, היסטוריים, רזים, הופעים, אז כנראה שהרב שייך לכל זה. והבירור שלו של נראה הדבר זה מתוך כל הדברים האלה שהוא הזכיר קודם. נראה הדבר, שמקודם נערך הדבר, שצורת האדם תשתלם בכללותה. ובתור תוספת ויתרון יגלה על האומה המיוחדת רוחה המפואר בהדרת קודש. וכתחילה התוכנית האלוקית בבריאת העולם הייתה שיהיה בעולם מרכז של אנשי קודש. זה ברור שהקדוש ברוך הוא רצה שבתוך מין האדם יהיו אנשי קודש. אבל יחד עם זה השם רצה שכל מין האדם יהיה מין משובח, מיוחד במינו, במדרגה מתוקנת, כמו שהיה עם בני נוח, 7 מצוות בני נוח, שכולם ראויים לברכת השם על האדם, בשלמות של האדם, אדם מבורך, בשכל, במוסר, 7 מצוות בני נוח, ואפילו עם יכולת גם להגיע באיזה מדרגה, באיזה בחינה לרוח הקודש. כמו שהיו 7 נביאים עמדו להם לאומות העולם. אליפז התימני, צופר הנעמתי, בלדד השוחי, איוב, גדולים ומיוחדים, מתושלח, חנוך, היו גדולים מאוד אצל אומות העולם, וכך היה צריך שכל אומות העולם יהיו. שכל אומות העולם יהיו כמו יתרו, גר צדק או קרוב לגר צדק, ומכיר באלוקים, משבח את אלוקים, ומבין בהשכלה, ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע. היכולת שלו להבחין במעלות של בני אדם, הבחנות נפשיות, רוחניות, מי ראוי למשפט, מי ראוי לשרי אלפים, שרי מאות, שרי 50, כל המדרגה הזאת של יתרו שהיא מעידה, כמו שכותב אור החיים, שיש באומות העולם אנשים מאושרים, אנשים גדולים. וכל אומות העולם היה ראוי שיהיו כאלה. זה לא במקום ישראל, על זה צריך להיות מדרגה של תורה, זה לא במקום תורה. כך היה ראוי שכל אומות העולם יהיו מתוקנים, טהורים ומזוכחים, ועליהם תבוא מעלה יותר גבוהה, כמו שיש לנו לוויים וכהנים. הלוויים לא עובדים את עבודת הקודש, אבל הלוויים הם מלווים את הכהנים. הם שרים בזמן העבודה, והם שוערים, והם מבררים מי טמא ומי טהור, מי ייכנס למקדש ומי לא ייכנס למקדש. וכל העבודה במקדש נעשתה בפיקוח של הלוויים. אז אומות העולם היו צריכים להיות מין לוויים כאלה, ועם ישראל, הכהנים, עובדי עבודת הקודש. כך היה צריך להיות. שאומות העולם זה לא יהיה ההפך מישראל, זה לא יהיה טומאה, זה יהיה חול. החול הוא לא בהכרח סותר את הקודש. לא, יום שישי הוא לא ההפך משבת. הוא יכול גם להכין את השבת, אבל הוא לא ההפך משבת. החול יש לו תפקיד, החול הוא לא טמא, אין איסור לעבוד, אין איסור לעשות מלאכות במשך השבוע. בשבת לא.
אבל במשך השבוע אין שום איסור ואין שום הגבלה על העבודה של האדם, על המעשים שלו. כל מעשה שאין בו איסור, אין בו טומאה, כך יש חשיבות לעולם החול. וכך היו צריכים להיות הגויים במדרגה של חול, לא מדרגה של טומאה. עכשיו, מה שקרה, האדם הידרדר, חטא של דור המבול, חטא של דור הפלגה, אנשי סדום ועמורה, מצרים העתיקה, ועוד כל מיני תופעות רוחניות שהתפשטו בכל החברה האנושית ודרדרו את כל החברה עד שבני אדם הם כבר לא בני אדם. ירדו מהמדרגה שהם נועדו אליה. לא ישראל. לא ירדו ממדרגה של ישראל, ירדו מהמדרגה שהם מיועדים אליה. נועדו להיות בני אדם. בני אדם ששייכים לעבודת השם באיזה מדרגה, ותיקון העולם וסדר ראוי בעולם, ואת כל זה איבדו. כל זה ירד. נתקלקלו העניינים ורוח האדם שקע כל כך בכלל. מה הכוונה נתקלקלו העניינים? אולי מהלך העניינים בעולם, כל מיני מצבים לא בריאים, נמרוד ואחרים שהמרידו את העולם על הקדוש ברוך הוא, באו אנשים והסיתו ודרדרו את התרבות האנושית, ובסופו של דבר רוח האדם שקע. האדם שהיה בעל רוח טהורה, מתוקנת, ראוי לקרבה אל השם, לא כמו ישראל אבל ראוי לאיזה קרבה, ורוח האדם שקע. בהמשך המשפט של ישראל גלות מצרים, זה נראה שהוא מדבר על ישראל. תכף. עד שלא היה יכול לעשות בסיס לקודש, אלא אם כן יקלקל אותו. מכאן החול הפך להיות חול טמא. זה כבר לא חול שהיה כמו שהיה ראוי להיות, כמו בימי אברהם אבינו, שהיה אליעזר עבד אברהם, והייתה הגר, שהיו בבית שלו חניכיו, ילידי ביתו, שראו מלאכים ושמעו דברים גדולים מאוד. בבית של אברהם, בבית של יצחק, היו אנשים מתוך העולם, מתוך הגויים, מתוקנים, מלווים את אברהם אבינו, עוזרים לו, נימולו יחד איתו. אחרי שרוח האדם שקע, ועם ישראל כל זמן שלא קיבל תורה, היה מיועד למדרגה יותר גבוהה, אבל הרוח שלו הייתה אחת יחד עם הרוח של הגויים. אז כעת כשרוח האדם שקעה גם הרוח של עם ישראל. עם ישראל ירד יחד עם הירידה העולמית. וכיוון שהתברר שכעת הרוח של האדם לא מסוגלת גם בנבחרים שבהם לקבל עליה קודש, המקדש נטמע, אי אפשר לעשות בו עוד עבודה. היה צריך לברוא עם חדש. עם מחדש שגם צורת החול שלו תהיה מוכשרת, מטוהרת, שאפשר עליה לבנות קודש. כמו שכהנים, כדי להיכנס למקדש, צריכים מלבד הטבילה ומלבד הטהרה, קידוש ידיים ורגליים, ובלי זה, בלי קידוש ידיים ורגליים ובלי בגדי כהונה, אין עבודה. יהודי רגיל, ישראל, שילבש בגדי כהונה ויקדש ידיו ורגליו, זה לא יעזור לו. צריך להיות כהן. אבל כהן לא יכול לעבוד עבודה בלי קידוש ידיים ורגליים ובלי בגדי כהונה. וזרקו בני אהרון הכהנים כשהם בבגדיהם הם בכהונם. בלי בגדי כהונה, חסרים בגדי כהונה, בגד אחד שחסר, בגד אחד שלא עשוי טוב, הכהן לא יכול לעבוד, ואם עבד, העבודה שלו פסולה. כך עם ישראל הגיע למצב
הכישרון הרוחני שלו, שאמור להיות בסיס לקודש, ירד ונטמע יחד עם כל הגויים. לשם כך היה צריך לברוא עם חדש. אבל הקדוש ברוך הוא לא בורא אדם מחדש, אז הוא עשה תהליך שמקביל לבריאה חדשה. ישראל ירדו למצרים ועינו אותם בפרך בעבודה קשה עד שהגיעו לגזרה של כמעט להחריט פיזית את עם ישראל מהעולם. כל הבן הילוד האורה תשליחו הגיעו לתחתית שהם כמעט נמחקים מהעולם. ואז כשנתבטל הגוף שלהם, שעם ישראל עבר ייסורים כל כך קשים, אז הייסורים האלה מחקו את כל הטומאה שבגוף שלהם, כל הצד הרוחני שלהם, ואז אחרי זה אפשר היה לבנות אותם מחדש. ביציאת מצרים היינו צריכים לחדש את הגוף שלנו בצורה חדשה. בהתחלה ביציאת מצרים אכלנו מצות, מין בצק שהטבע לא שולט בו, לא נותנים לטבע לשלוט. לפני שהטבע נותן לבצק להחמיץ, כבר אופים אותו. אחרי שאכלו 30 יום את המצות, אכלו 40 שנה לחם שמיים. כך שבתוך הגוף שלנו לא יתערב העולם הזה. הלחם שלנו משמיים, המים שלנו מים של נס, אז 40 שנה זה דור שלם שהשם ברא להם גוף חדש. ומכאן ואילך, כל הבנים שיבואו אחריהם, הם נמשכים מאותו הגוף המתוקן. וכאן השם בעצם ברא מחדש עם, כמו בבריאת העולם. יש לזה סמך בביטוי בתהילים, בקוף ב' תיקתם זאת לדור אחרון, ועם נברא יהלליה. כתוב שם עם נברא. איך אפשר שעם נברא? אדם נברא, אבל עם נברא? כן, ביציאת מצרים נברא עם ישראל נברא מחדש. השם ברא אותנו לעם, אחרי ששקענו, איבדנו את האישיות שלנו, איבדנו את יכולת החיים שלנו. ישראל כבר לא הרגישו שהם מיוחדים, כמעט כבר לא רצו לצאת ממצרים, שקעו בתוך העבודה של מצרים, כמו שנזכר במדרש, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, ונזכר במדרש שהיו מגדלים בלוריות ופרועים ונראים כמו גויים. ובמצב הזה להוציא אותם ולעשות אותם חדשים. כן. השקיעה שלנו הייתה שירדנו למצרים? לא, השקיעה רוחנית. אחרי שירדנו למצרים, כשהיו בתוך מצרים, אז הגיעו למצב של התבוללות. אבל זה הרב אומר שירדנו למצרים בשביל לתקן אותנו, בשביל להפרות אותנו. לא, השעבוד של מצרים. ריבונו של עולם ראה שברוח של האדם, שזה כולל מזמן האבות, אברהם, יצחק ויעקב. אמנם בגלל הגדולה העצומה שלהם אי אפשר היה להכיר שהטבע התחתון, הטבע הזה ירד, וזה מושפע מהגויים. ואי אפשר היה לראות את זה כל זמן שהאבות היו בחיים בגלל העוצמה הרוחנית האדירה שלהם, וכך גם אצל השבטים. אבל אחר כך, כשלא היו כוחות נפש כל כך חזקים, אפשר היה לראות שישראל התערבו בתוך מצרים ובקלות נסחפו אחרי הרוח של מצרים. ריבונו של עולם הוריד אותנו למצרים בכוונה, כמו שהוא אומר ליעקב אבינו בפרשת ויגש, אל תירא כי לגוי גדול השמחה שם. אתה תהיה לגוי גדול דווקא שם, דווקא בארץ מצרים אני אהפוך אותך לגוי. איך? על ידי הצירוף והזיכוך, כמו שנזכר בכמה פעמים בתנ"ך, פעם אחת בפרשת ואתחנן, ואתכם הוציא השם מכור הברזל ממצרים. רש"י כותב כור הברזל כמו הכור שמצרפים בו את הכסף. בספר מלכים
שלמה המלך בתפילה שלו אומר הקדוש ברוך הוא אשר הוצאת את עמך ישראל מכור הברזל ממצרים, שם הרד"ק כותב שבעצם בכור, הכור הוא לא מברזל, בכור משתמשים לצרוף את הזהב ואת הכסף, ואת הכור עושים מחמר, מאבנים, ושם מבעירים את האש החזקה, לא מברזל. זאת אומרת שמה שכתוב כור הברזל זה להראות שהקושי של העינוי היה כמו קושי של ברזל. כמו שברזל חותך והורס, כך היה הכור הזה מצרף את ישראל כמעט במצב של הרס, של דיכוי עד אפר. ובישעיה פרק מ"ח כתוב אשר בחרתיך ולא בכסף צירפתיך בחור עוני. השם מודיע לעם ישראל שאני בחרתי אותך, אבל לא כמו את הכסף שאותו מצרפים, כי אותך אני צירפתי כמו בלשון של צריפת הכסף בחור עוני, בחור של סבל, של ייסורים. בדרך הזאת ריבונו של עולם זיכך את עם ישראל. זה מה שכותב כאן הרב, שבשביל זה באה גלות מצרים להוציא מאיתנו את מדרגת האדם. האדם הרגיל שקיים בעולם, האדם הזה הוא כבר לא אדם כמו אדם הראשון. זה לא האדם שהשם ברא. האדם הזה הידרדר, והאדם הזה, הגוף הזה והרוח הזאת של האדם, כמו שנמצאת בגויים, היא כבר לא יכולה לשמש בסיס לקודש. ולכן היה צריך לטשטש ולהרוס את הצורה הגופנית והרוחנית גם יחד, שנאבד כל זהות עצמית. אנחנו רואים כמה פעמים במדבר, ישראל אומרים, אנחנו רוצים לחזור למצרים. הם כאילו, אין לנו אישיות. הם לא רוצים לבוא לארץ ישראל. למה? כי הם מצד עצמם לא מרגישים שיש להם איזו ישות עצמאית. כן. לגבי מה שהרב מבין טבעיים ומהתנ"ך, לגבי הבריאה המחודשת לישראל. הרב הזכיר קודם את הנקודה של בריאת הגוף, אבל כל המשפחה למצרים זה בריאה של עם, של אומה. כן. שהם בכלל מדבר על מייחדים להמונים. נכון. האם זה בהכרח מדבר על אותו נקודה? הפסוקים האלה מדברים ומפרשים שהשם ברא את עם ישראל על ידי איסורים גדולים. שהיה צורך באיזה איסורים גדולים שיעברו על עם ישראל לנקות אותם. ממה לנקות? מה לא בסדר עם עם ישראל? כן. אז כנראה שהשיגים האלה, אלה השיגים שבאו מרוח האדם. רוח האדם העולמי ששקע ויחד איתו השקיע את הרוח של ישראל. ולכן היה צריך להמתין עד שישראל יזדכחו לגמרי, ורק אחר כך יגיעו לקבל תורה. זה מה שהכוזרים מדבר בראשון, שאנחנו נמשיך דווקא של אדם. לכן אנחנו עושים את המניין משנות... נכון, עם ישראל הוא גם לא נברא מבריאת העולם, אלא נברא אחר כך, כי לעם ישראל יש תפקיד, ונברחו בך כל משפחות האדמה. לעם ישראל יש שליחות להרים את כל העולם. אם עם ישראל היה כמו מלאכים בשמיים, הוא לא יוכל להרים את העולם. צריך שיהיה לו איזה קשר עם העולם הזה. לכן הוא צריך את הקשר דרך עם בני אדם. לכן גם עם ישראל עובר גלויות וכל מיני צרות וקשרים עם אומות העולם, כדי שבסופו של דבר ההתרוממות שלנו תרים את כולם. זה לא זה הפסוק של נצא לקחת גוי מקרן גוי, זה לא גם כן העניין של הלידה, המשתה את הלידה שהוא מוציא מתוך העובר. כן, זה רמוז כבר בחומש. כן, אבל זה על ידי הייסורים, זה הפסוקים האלה של כור הברזל. זה של הלידה דווקא. של הופעה מחודשת, הופעה מחודשת, אבל הופעה מחודשת שבאה על ידי ייסורים שמחקו את הצורה הקודמת. כן, רגע. מה שהרב אומר בעצם שהאבות וכולי לא הושפעו, וגם השבטים. כשכיוון שהיה צריך לפרק את עם ישראל היחידים, היה צריך ליצור עם ומה שיכולה באמת
למלא את העולם, להשפיע בעולם וכו', אז הירידה הזאת הביאה גם למצב שבו היה יכול להיות טשטוש, ולכן היה צריך בעצם את כל התהליך. הטשטוש היה בעצם העובדה שאנחנו חיים בתוך העולם והעולם כולו שקע, וכשהעולם שקע אנחנו לא יכולים להיות מחוץ לעולם, אז גם אנחנו שקענו יחד איתו. אז מדבר מזה שיש יחידים, האבות, לא, אבל כיוון שעברנו למצב כזה של התפרטות, היו מדרגות בעם ישראל, האבות היו נקיים לגמרי שלא ראו עליהם שום דבר. אצל השבטים פחות, שבטים קרובים מאוד אבל זה לא אותו דבר. מדרגה שלישית שקרובה לזה 70 נפש, שגם הם היו מדרגה הרבה יותר גבוהה, ואחר כך 60 ריבו. 60 ריבו זאת המדרגה שהיא הושפעה מהגויים, אף על פי שגם שם נשארו סממנים של הקדושה של ישראל. אנחנו רואים שלא שינו את שמותם, לא שינו את לבושם ולא שינו את לשונם, אז נשארו ניצוצות של אור בכל אחד ואחד מישראל, אבל בצורה כללית היה נראה שאיבדנו את הזהות שלנו, הזהות של הקודש. גם רציתי לשאול, מה שהרב אומר שזה בעצם כאילו ברור שגם משהו שעומר שאל, ברור שהצד הפנימי של עם ישראל, הצד הנשמתי, הצד שעבר מהאבות ודאי נשאר בעם ישראל, רק הכוונה היא בכל צורות הביטוי בפועל שבהם יש מפגש עם הגויים, כלומר בצדדים הפנימיים של עם ישראל זה בהם אין מגע לגויים ולעולם לא היה מגע לגויים, כלומר ברור שעם ישראל לא נוצר פה משהו חדש לגמרי, כי אחרת למה... הרב מדבר כאן על הנפש והרוח והגוף של ישראל שהם נהרסו, הם נהרסו בטומאה, ועל זה אי אפשר היה לתת תורה. זה יכול למחוק את הקשר עם הנשמה, לכן היה צריך את כל אלה לחדש. אז זה מה שרציתי להגיד, שלפי מה שהרב אמר, אז אדם הראשון אולי זה המשמעות, שהצד הפנימי של אדם הראשון, הצד הנשמתי הוא זה שעבר, כלומר זה הדבר שעדיין ממשיך בעם ישראל, זה לכאורה סגולה, זה הצד שהכוזר מדבר עליו לכאורה. בסדר. דבר אחרון. רגע, הוא מחכה גם. מקודם לא ראיתי. באותה מידה שאנחנו אומרים שיש הבדל בין עם ישראל לבין אומות העולם, להבדיל, אבל עדיין יש איזושהי מדרגה נוספת בעם ישראל שזה הצדיקים, כמו שאנחנו לדוגמה מוצאים בספר התניא, שהוא מביא הבדל בין הנפשות של מה שקורה בינונים לבין מה שקורה הצדיקים, שזה מדרגה חדשה בעבודת השם. אז אם ככה, מה היחס בין שתי המדרגות האלה בתוך עם ישראל? כמו בתוך גוף שיש בו מדרגות של לב ואיברים פחותים מהלב, זה הבחינות של האיברים של עם ישראל, שזה צדיקים, בינונים ורשעים, אבל כולם שייכים לישראל, כי כולם במתן תורה. בזמן שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, הוא לא ויתר על אחד מישראל. השם לא נתן תורה רק לצדיקים, כן, זה היה שייך לכולם. לעומת הגויים, שאפילו הטובים ביותר שלהם לא שייכים לזה. אני רוצה לישון כאן. אני רוצה לישון כאן. מה, התכוונת אליו? כן. שגרים בתקופה עד יעקב, אפשר לעשות לך בדור, ואחר כך גם החול שבישראל, 60 ריבון לפחות, הם כאילו, איך אומרים, כן נדבק בהם הצד הגויים, או הכיפות. יש בחינה פנימית, היא מעל המדרגות הטבעיות שהן צריכות לשרת אותה, ששם יש את הבחירה החופשית, שם יש תיקון המידות, ובדברים האלה, בחלקים האלה של הנפש והרוח, נדבקנו מהגויים. אפשר לקבל רגע תנ"ך, ספר יחזקאל. כן. רוח האדם כל כך בשעה, בגיל האנושי, זה לא יכול לעשות בספילה קודם, זה כן מתרכב אותו. ויש כאן כאילו סוג של צד אחד של ישראל והעמים. כן. אבל זה מזה, כיצד
בבחינות היותר פשוטות, הבסיסיות יותר, של הנפש והרוח, דרך החשיבה שלנו, דרך המידות שלנו, ההתנהגות הטבעית שלנו. היינו יחד עם כולם. סליחה? לפני אותו מצב שהעולם שקר, תמיד לנו שנים שירן. גם בטבע שלו, שלא הסתכל בימיו אפילו על שרה אשתו. זה יכול להיות טהור גם מבחינה גופנית. העולם בתקופה שלו, מה היחס בין? דור הפלגה, והתחילה הידרדרות, כפירה נגד ריבונו של עולם. הרי זה 7 העמים הכנענים שהיו נגועים בכל התועבות, כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם. סדום ועמורה זה שחיתות עד שהורגים אנשים ומענים אנשים ויודעים את ריבונם ומתכוונים למרוד בו. ולאט לאט האווירה המושחתת הזאת והריקנית התחילה גם לחדור לישראל. מה היחס בין אומות העולם גם מן האנושי, אברהם, יצחק, יעקב, מה היחס בין העולם מן האנושי בכלל לפני הקלקול הנורא, נקרא לזה הדרדור הנורא? אז עם ישראל, האבות שלנו היו שווים במישורים מסוימים יחד עם הגויים לפני הקלקול, ועל גבי זה היה להם גם לנשמה מיוחדת. ואחרי הקלקול? אחרי הקלקול החלק התחתון ששימש בסיס נרכב. אותו חלק תחתון הוא תוקן במצרים. כן, אני רוצה להקריא מה שהיה במצרים. אני חושב שבעצם תמיד היה, זה לא משנה, תמיד היה הבדל בין ישראל לעמים, לא? כן, אבל כדי שההבדל הזה יוכל להתבטא בעולם הזה, כמו שהיה אחרי מתן תורה, שזה צריך את היסודות של המידות ושל ה... אבל זה לא שכאילו שהיה אמרינה, זה ששואל. שישראל והגויים זה ממש אותו דבר. לא, זה פשוט... נכון. ביחזקאל פרק כ' כה אמר השם אלוקים ביום בחורי בישראל ואשא ידי לזרע בית יעקב ויוודע להם בארץ מצרים. אז שם בארץ מצרים השם נודע להם כנראה רוח הקודש, נביאים, ואשא ידי להם לאמור אני השם אלוקיכם. ביום ההוא נשאתי ידי להם להוציאם מארץ מצרים אל ארץ אשר תרתי להם זבת חלב ודבש צבי לכל הארצות. זה כשם במצרים. ואומר עליהם איש שיקוצי עיניו השליחו ובגילולי מצרים אל תטמאו אני השם אלוהיכם. ויאמרו בי ולא אבו לשמוע אליי איש את שיקוצי עיניהם לא ישליחו ואת גילולי מצרים לא עזבו. ואומר לשפוך חמתי עליהם לחלות אפי בהם בתוך ארץ מצרים. הייתה הווה אמינה למחוק חלילה את עם ישראל במצרים. ואז למען שמי לבלתי יחל לעיני הגויים אשר המה בתוכם אשר נודעתי עליהם לעיניהם להוציאם מארץ מצרים. ולמען קידוש השם הוציא את ישראל מארץ מצרים. כלומר שישראל היו ירודים והושפעו מהתרבות של מצרים לחשוב מצרית ולהתנהג מצרית גויית. טוב, נתחיל להתקדם. והוכרחה גלות מצרים לבוא בתור כור הברזל שצרפה את צד האדם שבישראל עד שנעשה לבריאה חדשה וצורתו החולית נטשטשה לגמרי. הצורה הרגילה הטבעית שלנו נמחקה, כאילו אין לנו אישיות, אין לנו רצון לאומי, אין לנו תרבות משלנו. הכל נבנה מחדש, הכל דרך התורה. התורה לימדה אותנו גם כללים של אכילה, של עם, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. המצווה של שופטים ושוטרים, שזה יש גם לעמים אחרים. אצלנו זה דרך התורה. אין לנו שום דבר שבא בטבע שלנו, כי אנחנו בני אדם, אנחנו עם, וכל העם צריך שתהיה לו מדינה, תהיה לו מלכות. אצלנו הכל דרך התורה. מלכות מהתורה, שופטים מהתורה, שוטרים מהתורה. מי שראוי להיות שוטר, בלי קשר
עבירות כנגד התורה. אפילו בין אדם לחברו. הדברים הפשוטים, הרגילים, הם כולם מהתורה. בגדים שלנו הם בגדים שהתורה אומרת. גדילים תעשה לך על 4 כנפות כסותך. אדם צריך בגדים בטבע שלו. לא, לישראל צריכים בגדים מיוחדים. אדם צריך לשאת אישה. אתה צריך לשאת אישה עם קידושין, עם אירוסין, מושג שאצל הוגים לא קיים בכלל. יש אצלנו מושג של נערה מאורסה, קידושין, עבודה, איזה עבודות רצויות, איזה עבודות לא רצויות, באיזה ארץ לגור, חייבים לגור בארץ ישראל. מה נורא אם אנחנו נגור גם בחוץ לארץ? לא, אין יותר לגור במקום שרוצים, דווקא בארץ ישראל. אסור לצאת מארץ ישראל. ועוד הרבה בכל התחומים האנושיים שהתורה החליטה בשבילנו איך לחיות. אנחנו כבר לא עם שהלאומיות שלו היא שלו, ויש לנו שירים וסיפורים ותרבות ואנושיות, ועל זה יש לנו עוד קומה יותר גבוהה. הכל קודש. נכון שזה לא אותו קודש, נכון שיש הבדל בין קודש לבין קודש הקודשים, אז אצלנו החול שלנו הוא קודש, והקודש שלנו זה קודש קודשים. יש לנו תורה שהיא יותר גבוהה, יש לנו תורה בין אדם לחברו. בין אדם לחברו זה קודש. ויש למעלה מזה קודש קודשים, כמו בתורה. בתורה, התורה כולה קדושה, נכון? כל מילה בתורה היא קדושה. אבל השמות הקדושים שכתובים בתורה הם יותר קדושים מכל התורה. זה לא אותו דבר. שם הוויה יותר קדוש משם אלוקים. שם אלוקים יותר קדוש ממילים אחרות. אף על פי שכל המילים בתורה קדושות. אבל יש ריכוז של הקודש שזה גבוה בהרבה מעל הקודש הרגיל. ובישראל אין יותר חול. ארץ ישראל כולה קדושה. אין בארץ ישראל מקום, בגלל שירושלים היא קודש קודשים, אז ארץ ישראל היא ארץ של חול. לא, ארץ ישראל כולה קודש. מה זה קודש קודשים של ישראל? מה? קודש זה קודש קודשים. מה זה קודש קודשים? שלוש. כמו בתורה, יש לנו מגלה ונסתר. יש עבודת הכהונה במקדש ויש כהן גדול. ויוכל גוי פעם אחת. אתם מכירים את המילים האלה מספר ישעיה. היוכל גוי פעם אחת, אם יוולד גוי, כן. על ידי הגרעין האנושי לצורה שמראש ועד עקב כולה ישראלית. קודם היינו יעקב וישראל, כעת אנחנו רק ישראל. במילה ישראל רואים את המילה ראש, מעקב ועד ראש, הכל ישראל. גם התחתית שבישראל היא ישראל, ולא יעקב. יעקב שהיינו מקודם, הצד האנושי שבתוכנו, הצד של העקב של האדם זה הגוף שלו. הגוף של האדם הוא בחינת רגליים, הרגליים של הנשמה, ועכשיו אין עקב. העקב כולו ישראל. גם העולם הזה שלנו הוא עולם של קודש. חנוכה שמח, בשבוע הבא לא יהיה שיעור. איזה דבר שאנחנו עושים ששם יעקב לא נמצא. באופן יחסי.